חשבתם פעם למה אתם משלמים ארנונה? או מה חייבים לתת לנו בתמורה? ומי בטוח שהוא משלם יותר ממה שהוא מקבל? שמונה שנים בוועדת הרע ארנונה לימדו אותי כמה דברים מפתיעים, ובדקות הקרובות נגלה ביחד שהתשובות לשאלות האלה הן לא ממש אינטואיטיביות, כפי שאולי נדמה לנו בהתחלה. בואו נתחיל עם סיפור אמיתי. שתי משפחות מתגוררות באותו היישוב. אחת בבית צמוד קרקע, המתפרס על חצי דונם, שטח של 200 מטר מרובע, והמשפחה השנייה מתגוררת בדירת חמישה חדרים, בקומה חמש, בשטח של 140 מטר רבוע. שני הנכסים נמצאים במרחק של חמש דקות הליכה אחד מהשני. על מי לדעתכם מוטלת ארנונה גבוהה יותר? על הבית הפרטי, חצי דונם, 200 מטר בנוי, או דירת המגורים. באופן מפתיע, דווקא הדירה, אותה הדירה שנמצאת בבניין מגורים משותף, בלי גינה פרטית, בשטח בנוי קטן יותר, 140 לעומת 200, היא נושאת בארנונה גבוהה יותר. הארנונה במדינת ישראל לא נקבעת לפי השווי של הנכס. אגב, בשני העשורים הראשונים של המדינה, ארנונה באמת נקבעה וחושבה לפי השווי של הנכסים. אבל בגלל שהשווי כל הזמן השתנה, והמחירים היו בהם תנודות, אז החליטו לשנות את השיטה למס קבוע, בדומה למה שאנחנו מכירים היום, כדי שתהיה לרשויות המקומיות איזושהי ודאות ביחס לגובה ההכנסות שהן צפויות לקבל מארנונה. אז אם השווי של הנכסים לא משנה, אז איך נקבעת הארנונה ולמה יש הבדלים כאלה? הסיבה להבדלים נובעת קודם כל מהעובדה שאין במדינת ישראל צו ארנונה אחיד שנקבע על ידי השלטון המרכזי, אלא כל רשות מקומית קובעת את צו הארנונה שלה לגבי השטח המוניציפלי שלה כל שנה קלנדרית מחדש. לצערנו, כל רשות מקומית יש לה את שיטת החישוב שלה, את הסיווגים שלה ואת התעריפים שלה. זה למעשה מסביר את השונות. המשמעות היא שגם אם רשת ארצית של מסעדות או חנויות תרצה עכשיו לפתוח מספר סניפים פרוסים בכל מיני מקומות בארץ, היא כנראה תידרש לארנונה שונה ביחס לכל אחד מהסניפים, גם אם אגב יהיו באותו הגודל. ואותה ארנונה תחושב לפי שיטות המדידה השונות ואפילו לפי סיבוגים שונים בהתאם לאותה הרשות המקומית. אז אם נחזור לרגע לדוגמה הקודמת שלנו, הסיבה שבעלי הדירה שילמו ארנונה גבוהה יותר, יותר מאשר הבית הפרטי, היא כי על פי הצו הספציפי של אותה הרשות המקומית, הם מחויבים לשלם ארנונה לא רק על דירת המגורים שלהם, אותה דירה שהם רכשו, 140 מטר, שגם כתובה על שמם בטאבו, אלא גם על החלק היחסי שלהם בכל השטחים המשותפים של הבניין, שזה אגב גם חדר העגלות או חדר האירועים, הלובי, השטחי החניון וכולי. מה שהוביל בסופו של דבר לכך שהשטח לצורך חישוב הארנונה הסתכם בפועל ביותר מ-200 מטר מרובע. למרות שהדירה, כמו שאמרנו, הייתה רק 140. בבית הפרטי כמובן השטחים, אין שטחים ציבוריים. והארנונה משולמת רק על הבית עצמו. תראו. תעריפי הארנונה למגורים מתאפיינים בשונות גבוהה. הרשויות המקומיות התייחסו באופן שונה להצמדות ולשטחים המשותפים. הם קבעו סיווגים שונים, כל אחת לפי ראות עיניה, ואפילו לא ניתן למצוא את מערכת הנימוקים או הסיבות או ההצדקות ההגיוניות לכל ההבדלים האלה. זה ברור שכדי לשנות את זה נדרשת רפורמה שתיצור אחידות. שתפשט את סוגיית גביית הארנונה. זה נכתב גם בהמלצות של ועדת ברזילי, גם בדוח מבקר המדינה וגם בג"ץ העביר ביקורת על הסחבת בקידום הרפורמה וקבע שלא מדובר באיזשהו נושא איזוטרי, אלא בכזה שנוגע לכל אדם בישראל וצריך לקדם את זה. הבעיה היא שלמרות החשיבות והנחיצות של הרפורמה, החשש של השלטון המקומי והמרכזי מאובדן הכוח או מעליית מחירי הארנונה מייצרת אינטרסים הפוכים. נושא חישוב הארנונה או השיקולים לקידום הרפורמה ייתכן במצדיקות קורס שלם. אז בואו נתקדם לשאלה הבאה, למה ועל מה אנחנו בעצם משלמים ארנונה? ההצדקה להטלת הארנונה נובעת מההנאה והתועלת שאנחנו התושבים מפיקים מהשירותים העירוניים. זה אומר שאנחנו אמורים ליהנות מהשירותים בתמורה. תחשבו רגע, מה הם השירותים שאתם הכי נהנות ונהנים מהם? אירועי יום העצמאות? אולי תאורה ברחובות? מאבטח בכניסה לכל גן ילדים? הכיכרות היפות, או מערכת הניקוז, תשתיות עירוניות תקינות, אולי כיתות לימוד קטנות, או שיעורים פרטיים לתלמידים, יש אגב רשויות מקומיות שזה חלק מהשירותים שהן מציעות. אבל אם אין לנו באמת הנאה מהשירותים, אם למשל אין לכם ילדים במערכת החינוך, אתם ממש לא מרוצים מהאופן שבו מפנים את ההשפעה או את הגזם, התאורה ברחוב שלכם היא בכלל לא עובדת, ולאחרונה הרכב שלכם אפילו טבע בהצפות שהיו עקב תשתיות פגומות. האם אז תוכלו לקבל החזר ארנונה או פטור? הרי אמרנו שההצדקה לתשלום המס היא ההנאה שאנחנו התושבים מפיקים מהשירותים. אז התשובה היא לא. לא כי התמורה שניתנת לנו בעד הארנונה היא תמורה עקיפה ולא ישירה. אוקיי, אז לא נוכל לקבל... או החזר, אבל האם אפשר יהיה למצוא איזשהו מקום שבו כתוב מהו סל השירותים הבסיסי שאנחנו זכאים לו? ממש סטנדרט, מינימום, שלפחות את אותם השירותים כולנו נהיה מחויבים לקבל, כמו למשל פינוי אשפה. לצערי הרב, ולמרות שזה כל כך מתבקש, שתהיה התאמה בין החובה שמוטלת עלינו התושבים לשלם, לבין החובה על הרשות להעניק את אותם השירותים הבסיסיים. כרגע אין חקיקה כזו, ולא נוכל למצוא איזושהי רשימה ברורה שמפרטת מהו סל השירותים שאנחנו זכאים לו. זה היה ממש יכול להקל עלינו אם כן. אפשר לטעון שזה שאין סל כזה, זה מוביל לאפליה פסולה בין תושבי הרשויות המקומיות השונות, שמקבלים שירותים בהיקפים שונים וברמות שונות. בית המשפט העליון נדרש לסוגיה באפריל 2021 ופסק שכל רשות מקומית היא אי של דמוקרטיה בתוך ים של ביורוקרטיה. כלומר, המודל הישראלי מאפשר עצמאות לשלטון המקומי ומשאיר את הסמכות בידי הרשויות המקומיות לקבוע לפי שיקול דעתן איזה שירותים להעניק ואיך להגשים את הרצון של התושבים שלהן בכל אותם הש... הנושאים המוניציפליים. באותה עתירה בג"ץ נמנע אומנם מלחייב את שר הפנים להסדיר את העניין הזה על פי חוק, אבל גם קבע שמכוח מינהל תקין ראוי ומתבקש שתהיה רגולציה שתקבע סל שירותים מינימלי, הכרחי, בסיסי, שיינתן לכלל תושבי מדינת ישראל משלמי הארנונה. במילים אחרות, לכולנו יש ציפייה שיהיה סל בסיסי של שירותים. גם למבקר המדינה אגב יש ציפייה דומה. אבל השלטון המרכזי נמנע מהשלכות הרוחב של חיוב כזה, כי הוא עשוי לשנות באופן יסודי את מידת עצמאותן של רשויות מקומיות, והן לא רוצות את זה, את ההתנהלות התקציבית שלהן ואת מערכת היחסים שלהן עם התושבים. אז אם השלטון המרכזי לא מתערב, אולי אפשר לצפות שהרשויות המקומיות תיזום למהלך כזה, אבל הרשויות המקומיות עצמן... אין תמריץ כלכלי לקבוע מיוזמתן חבילה אטרקטיבית או אפילו בסיסית, עליה הן מוכנות להתחייב כלפינו. אולי לקראת הבחירות המוניציפליות יהיו כאלה שירימו את הכפפה? ובואו צריך גם לזכור שאותם נבחרי הציבור שאחראים על ניהול הרשויות המקומיות, על אספקת השירותים הקהילתיים שאנחנו מקבלים, הם גרים איתנו. הם בחרו וקבעו שמרכז חייהם יהיה בתחום הרשות ולכן גם להם יש אינטרסים מובהקים לקדם את רצון התושבים שנתנו להם את קולם בבחירות. ועכשיו, אחרי שדיברנו על מה שאין לנו, לפחות עדיין, בואו נתייחס גם לחצי הכוס המלאה. ארנונה היא לא מילה אהובה במיוחד ומרבית התושבים בטוחים שהם משלמים הרבה הרבה יותר מדי או מקבלים מעט מדי. אבל הנתונים של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה מפתיעים ואפילו מעוררי מחשבה. אם נבחן לא רק את העלות של הארנונה, אלא גם את התועלת שאנחנו מקבלים, נראה שכל תושב ותושבת במדינה מקבלים בממוצע יותר מפי שש ממה שהם משלמים על ארנונה למגורים. זה מתבטא בעלויות על שירותים שלנו, התושבים, הם לפעמים ממש שקופים. בין אם זה הדברת מזיקים או תיקונים שוטפים של כבישים ותחזוקת רמזורים, מניעת היווצרות של מפגעים אקולוגיים וכמובן חינוך, ביטחון, רווחה או אפילו שיווק ומיצוב של העיר שבה יש לנו את הנכס הכי יקר שלנו. ניהול היישוב דורש השקעה תקציבית אדירה, שהארנונה למגורים היא רחוקה מלהספיק. למעשה הארנונה למגורים היא גירעונית והפער הזה מפוצה באמצעות הכנסות אחרות שהרשות מקבלת, בין אם זה באמצעות קנסות או תמיכות ממשלתיות, וגם מתשלומי הארנונה שמשולמת על שטחי מסחר, משרדים בנכסים אחרים שהארנונה עליהם היא בתעריפים הרבה הרבה יותר גבוהים. זו למעשה הסיבה שרשויות מקומיות שיש בהן מעט שטחי מסחר וההכנסות שלהן מארנונה יחסית נמוכות נכנסות לגירעונות. אז בפעם הבאה, כשתחשבו ותראו את תשלום הארנונה שלכם, הוא לא זניח ביחס להוצאות המשפחתיות שלנו, ואנחנו לא בטוח יודעים לתרגם את הסכום לשירותים, אבל כן תוכלו להיות בטוחים שהתשלום הזה הוא לא מספיק כדי לממן את השירותים שאנחנו כבר נהנים מהם. לסיום, אפשר אולי לראות דמיון בין מה שאנחנו חושבים על ארנונה לבין מה שאנחנו חושבים על דבורים. חלקנו רוצים להימנע ממגע עם דבורה וחוששים מהעוקץ שלה. ההערכה שלנו כלפיה היא רגעית בדרך כלל כשאנחנו נהנים מהדבש. כשבפועל התרומה שלה לעולם שלנו היא כל כך חיונית ואפילו קריטית לייצור הפירות והירקות שבטבע. והתרומה הזאת היא בכלל לא נראית לעין. כך גם הארנונה. שאנחנו ממש לא ססים לשלם ומרגישים רק מדי פעם הנאות כאלה רגעיות כשתשומת הלב מופנית לאירועים חד פעמים או לגינות מטופחות אבל בפועל התרומה שלה לאיכות חיינו בתוך המרחב הקהילתי היא רחבה ומשמעותית הרבה הרבה יותר.